אני קמה בבוקר, אין לי שריפה בכפות רגליים. אין לי שריפה בכפות רגליים. פשוט התחזקתי, אני מרגיש שאני מתחזק. זאת אומרת, הזרמים לרגליים הפסיקו. זה לא רק הזרמים לרגליים שנעלמים, זה לא רק הכאב, הכאב הזה שמגביל, זה הרבה יותר מזה. זה עצם העובדה שהכאב משתק אותנו ולא נותן לנו באמת להגיע לפוטנציאל האדיר שיש בכל אחד מאיתנו. אני זוכר שאני הייתי שנתיים בכאבים, אחד הדברים שהכי פגעו בי, זה שלא יכולתי להרים את הילדים שלי על הכתפיים. לא רציתי לצאת איתם לטיול, לא רציתי לחוות את כל מה שהחיים נותנים לנו. הייתי משותק, הרגשתי שאני פשוט רוצה להתכנס לתוך קונחייה ולא לצאת, תעזבו אותי בשקט, תנו לי לחיות בתוך הכאב הזה. וזה היום ונורא, ואני מכיר בדיוק את התחושה הזאת, אבל אפשר לצאת מזה. לגוף שלנו יש את היכולות להחלים ולהבריא, אבל צריך פשוט להראות לו את הדרך. והדרך היא ידועה, והדרך עתיקה, וכבר קיימת 5,000 שנה. וזה לא רק הגוף, אלא זה גם הראש, זה גם הרגש, זה הכל ביחד. זה שלושת האוצרות שלנו בעצם, ואיתם אנחנו צריכים לעבוד. וזה מה שאני עושה. אני עובד איתכם אחד על אחד, כדי להגיע באמת לשורש הבעיה, לפענח, לראות איפה זה, להחזיר את הגוף לאיזון, להחזיר את השלווה לראש, להוציא את כל המחשבות האלה, מה יקרה אם זה לא יעזוב אותי? מה יקרה אם אני אזדקן ככה? אין צורך. אנחנו יכולים לצאת מהכאב ולחיות חיים בריאים. הרפואה המערבית מראה לנו שאין קשר בין בלט לבין כאבים. אז מי שמעוניין מהאנשים ותצלמו אותם, בוא נגיד שלחמישים מהם יהיה בלט בגב בדיוק באותו מקום, אבל רק לחלק מהם יהיה כאבים ולחלק השני לא יהיה כאב. זאת אומרת, מבחינה מדעית זה לא תופס. אין הוכחה שבלט גורם לכאבי גב. אבל יש משהו אחר שכן גורם, ועל זה אנחנו נעבוד. נעבוד על איך לעמוד, איך לשבת, איך לזוז, מה לעשות במשך היום כדי לחזק את הגוף, ליצור רווח בין החוליות, להעלים את הכאב, ולדעת מה לעשות כדי שהוא לא יחזור לעולם. עכשיו, אני לא יכול להבטיח שהוא לא יכול לחזור לעולם, גם אצלי הוא חזר מדי פעם וצץ, אבל לקח לי יומיים שלושה כדי להעלים אותו, וזה הכל. אז שמי אהרון מאייר, ואני מטפל באנשים בכאבי גב, back pain healer, אני מדריך צ'יגונג וטאי צ'י, ואני עוזר לאנשים לצאת מכאבי גב, על ידי עבודה עצמית, עבודת אנרגיה, וזה מה שאנחנו נעשה. אז מי שמעוניין, תרשמו למטה, ונקבע שיחת ייעוץ, בה נוכל להבחן בדיוק את מקור הבעיה, ונוכל לקנות לכם תהליך החלמה. נתראה. ביי.